אני רוצה לספר לכם על סיפור משלוח המנות שנתתי לנכד שלי איתמר. לפני כשבועיים רכשתי בתחנת דלק 10 בגיסין בפתח תקווה ג'יפ חשמלי, שישה גלגלים שיודע גם עם שלט רחוק, יודע גם לנסוע באזור סלעי וגם בים, במים. בקיצור, הילד מאוד שמח, זה משהו מאוד גדול, ולפי ההוראות צריך להטעין אותו 4 שעות לצורך נסיעה של 15 דקות. איכשהו ניסה להטעין אותו, אז התפוצצה הסוללה, והוא קיבל גם קביעה ביד. אז אני פוניתי כרגע במייל לחברה שיחליפו לי את המוצר, שישלחו שליח וגם ייתנו לי פיצוי. אז נראה מה יקרה. אז זה מה שקרה לי, אכזבה לי ולנכד שלי של משלוח מנות. אין דבר, הכל יהיה בסדר. הוא כל כך שמח, כל כך שמח, הוא לא ציפה. זה פשוט משהו כמו 40 סנטימטר של אורך של ג'יפ כזה. כיף לא נורמלי, אפילו לי, לשחק בו. אז שיהיה חג פורים שמח.